פרק כ: ויעם צופר הנעמתי ויאמר, לכן סעיפי ישיבוני, ובעבור חושיבי. מוסרך כלימתי אשמע, ורוח מבינתי יענני. הזאת ידעת מני עד, מני שים אדם עלי ארץ, כי רננת רשעים מקרוב, ושמחת חנף עדי רגע. אם יעלה לשמיים שיאו, וראשו לעב יגיע, כגללו לנצח יאבד, רואיו יאמרו איו, כחלום יעוף ולא ימצאוהו, ויודד כחזיון לילה. עין שזפתו ולא תוסיף, ולא עוד תשורנו מקומו. בניו ירצו דלים, וידיו תשבנה אונו. עצמותיו מלאו עלומיו, ועמו על עפר תשכב. אם תמתיק בפיו רעה, יחידנה תחת לשונו, יחמול עליה ולא יעזבנה, וימנענה בתוך חיקו. לחמו במעב נהפך, מרורת פתנים בקרבו. חיל בלע ויקיענו, מבטנו יורישנו אל. ראש פתנים ינק, בהרגהו לשון אפעה. על ירא ופלגות, נהרי נחלי דבש וחמאה. משיב יגע ולא יבלע, כחל תמורתו ולא יעלוס. כי ריצץ עזב דלים, בית גזל ולא יבנהו, כי לא ידע שלב בבטנו, בחמודו לא ימלט. אין שריד לאוכלו, על כן לא יחיל טובו. במלות ספקו יצר לו, כל יד עמל תבואנו. יהי למלא בטנו, ישלח בו חרון אפו, וימטר עלמו בלחומו. יברח מנשק ברזל, תחלפהו קשת נחושה. שלף וייצא מגבה, וברק ממרורתו יהלוך עליו אמים. כל חושך טמון לצפוניו, תאוכלהו אש לא נופח, ירע שריד באוהלו. יגלו שמיים עוונו, וארץ מתקומם עלו. ייגל יבול ביתו, נגרות ביום אפו. זה חלק אדם רשע מאלוהים, ונחלת אמרו מאל.